ובכן, שיהיה לנו בעזרת השם, לכם ולכל ישראל, יהיה לנו קיץ בריא. בערבית אומרים, סנדק חדרה יהיה בעזרת השם. יהיה הכל ירוק, הכל מהיר. פרשת השבוע בעזרת השם שנלמד, פרשת קדושים. פרשה הזו, פרשה אומנם קצרה בפסוקים שלה, סך הכל 64 פסוקים, אבל רוב גופי תורה תלויים בה, תכף נראה מעלתה. אז פרשה הזאת, פרשת קדושים, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו כי קדוש אני אדוני אלוהיכם, משימו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, אני אדוני אלוהיכם, אל תפנו אל האלילים ואלוהי מסכה לא תעשו לכם, אני אדוני אלוהיכם. אז מה המעלה שיש לנו, שהזוהר הקדוש כותב בפרשת קדושים בדף פ' א' עמוד א', שחכמי הזוהר, רבי אבא וחבריו, כל אותם חכמי ישראל, בשמעון בר יוחאי וכל החברים שהיו יושבים ועוסקים בתורה, כשמגיעים בלימודם לפרשת קדושים, שמחה גדולה הייתה להם בפרשה הזו. לא סתם הפרשה הזו היא פרשה מיוחדת, שחכמי הזוהר כולם היו שמחים בה. מה היה השמחה המיוחדת בפרשה הזו? כותב הזוהר הקדוש, פרשת קדושים כלל הכולל את כל התורה כולה היא, וחותם האמת של הטבעת היא. בפרשה הזו התחדשו סודות העליונים של התורה, כלולים בעשרת הדיברות שמצד החוכמה, גזרות מצד הבינה, עונשים מצד הגבורות, מצוות עליונות מצד החסד. אז כלומר, רוב הבחינות של הספירות הם כלולים בפרשת קדושים, אומר בי אבא וניקה. כלומר, המעלה שהזוהר הקדוש כותב בפרשת קדושים שמגיעים בה, יש שמחה אופפת את כל מי שעוסק בה. אם חכמי הזוהר היו מתפלאים בשעה שלומדים את הספר, את הפרשה הזו, הסימן שיש כאן משהו מיוחד בפרשה הזו יותר מפרשיות אחרות. לפי זה נבין, חשבתי להסביר דבר יפה מאוד, למה הפסוקים של הפרשה הזו הם סך הכל 64, אבל מה הסימן לסגור את הפסוקים? ישנם שתי סימנים, זה דבר מאוד מעניין, לא תמיד יש שתי סימנים, אבל סימן אחד של הפרשה זה בנוגה, לא נסביר אותו כעת, אבל הסימן השני, כתוב שלזכור את הפסוקים של הפרשה זה מי זהב. מה הקשר בין מי זהב לפרשת קדושים? אז רש"י כותב בסוף פרשת וישלח, ושם אשתו מתבאל בת מטרד בת מי זהב, רש"י כותב, וכך כתוב במדרשים, שמה זה מי זהב? שכל כך היה עשירות גדולה עד שלא היה חשוב לו הזהב, כמו כלום, כמו מים, כמו שיש מים, אותו דבר גם הזהב ככה היה חשוב לו. אותו דבר הזוהר הקדוש מסביר בפרשת תולדות בדף קוף ממהה עמוד ב', שבשעה שרבי יוחנן בן זכאי נשיא ישראל, תלמידו של הלל הזקן, עכשיו אנחנו לומדים אותו בפרקי אבות בפרק ראשון, הוא קיבל, רבי יוחנן בן זכאי קיבל מהלל ושמאי. רבי יוחנן בן זכאי למד תורה עד סך הכל מגיל 40 עד גיל 80, זה לימוד התורה שלו. מגיל 80 עד גיל 120 לימד תורה. 40 שנה הראשונות שלו כתוב בגמרא גם בראש השנה, גם בסנהדרין, בראש השנה בדף רבה, בסנהדרין מ"א, 40 שנה עסק בפרקמטיה. עד גיל 40, איפה עבד? במאפייה. איפה עבד? עבד בסחורה. אחר כך התחיל ללמוד תורה, מה זכה? נשיא ישראל נהיה, רבי יוחנן בן זכאי, שכל התורה שיש לנו זה ממנו. והוא רבי יוחנן בן זכאי היה לומד את פרשת וישלח, כשהגיע לפסוק הזה, ושם אשתו מתבאל בת מטרד בת מי זהב, קרא לרבי אליעזר הגדול תלמידו, היה בור סוד שאינו מאבד טיפה, זה בפרקי אבות פרק ב', אמר לו בוא, ולימד אותו שמה 300 הלכות פסוקות בסוד הפסוק הזה, ושם אשתו מתבאל בת מטרד בת מי זהב. כותב הרמק, גאון הקבלה רבי משה קורדיברו, תראה מה זה כל סיפור שיש בתורה, כל דבר שנראה לכאורה שולי, מה זה, איזה כבר הלכות יכולות להיות בפסוק הזה של מתבאל בת מטרד בת מי זהב? מה כבר יכול להיות שם? כמה כבר דרשות דרשו מזה? גם הזוהר בהידרה שדרש מעט, לא, איפה 300 הלכות פסוקות בסוד החוכמה העליונה שיש לנו בפסוק הזה? הנה גם הציפור באה להקשיב, גם ציפור מצא הבית. אז מה זה לשם אשתו בת מטבל? רואים מפה איך שכל נקודה בתורה, כמה סודות יש שם. וגם זה, רבי יוחנן זכאי שהעביר את הסוד הזה, לא העביר את זה לכולם.
רק למי? לרבי אליעזר תלמידו. אז רואים שעל הפסוק הזה בתמי זהב נדרש 300 הלכות. לפי זה אמרתי, לכן הסימן של הפרשה שלנו לזכור אותה מה זה מי זהב. למה מי זהב? כי הרי על הפסוק הזה של מי זהב נדרשו 300 הלכות. והלא כתוב, רבותינו אומרים בספרה בתחילת תורת כהנים פרשת קדושים, ורש"י מביא את זה על תחילת הפרשה, שמה הייחודיות שיש על פרשת קדושים? שרוב גופי תורה תלויים בה. אז אם רוב גופי תורה תלויים בה, זה ממש מזכיר את העניין של דרשת הפסוק מי זהב, שגם כן ראינו על פסוק אחד, על מתבעל בת מטרד בת מי זהב 300 הלכות. ממילא דבר מתאים שלקחו פרשה קטנה כזו שיש בה 51 מצוות, כך לדעת החינוך. פרשה שיש בה 64 מצוות, 64 פסוקים, שזה הגימטריה של מי זהב, יש בה 51 מצוות, מצוות עשה, מצוות לא תעשה, עונשים, גזרות, כל כך הרבה מצוות תלויים בפרשה הזו, לכן נאמר, דווקא נרמז בפרשה הזו העניין של מי זהב. אז מה התייחדם פרשה הזו? האחד אמרנו, מה שהזוהר כותב בדף פא, שכשחכמי הזוהר היו לומדים את הפרשה הזו היו מתמלאים בשמחה. שתיים, הזכרנו את העניין שרוב גופי תורה תלויים בה. שלוש, שהפרשה הזו נאמרה בהקהל, כלומר כל עדת בני ישראל. בדרך כלל כתוב דבר אל בני ישראל, פה כתוב דבר אל כל עדת בני ישראל, מלמד שפרשה זו נאמרה בהקהל, אנשים, נשים וטף, כולם היו צריכים לשמוע את זה, ותכף נסביר למה כל עם ישראל צריכים לשמוע את זה, ובאיזה צורה נאמרה הפרשה הזו. אבל הפשטות היא, וזה עוד מעלה שהתייחדה בפרשה שלנו, זה העניין של קדושים תהיו, אז פרשה זו נאמרה בהקהל. והמעלה הרביעית שיש לפרשה שלנו, מה שכתוב במדרש תנחומה בפרשת קדושים סימן גימל, שכל עשרת הדיברות נרמזו בפרשה שלנו. איפה זה נרמז? אז אומר המדרש, בדיברות כתוב אנוכי השם אלוהיך, וכאן כתוב אני השם אלוהיכם, כי קדוש אני השם אלוהיכם. בדיברות כתוב לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, וכאן כתוב אל תפנו אל האלילים. בדיברות כתוב לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, כאן כתוב לא תשבעו בשמי לשקר. בדיברות כתוב שמור את יום השבת, וכאן כתוב ואת שבתותיי תשמורו. בדיברות כתוב כבד את אביך ואת אמך, וכאן נאמר איש אמו ואביו תיראו. כבר מצאנו חמש דיברות ראשונות איך נרמזו בפרשה. עכשיו המדרש מביא חמש דיברות שניות. בדיברות כתוב לא תרצח, אז כאן כתוב לא תעמוד על דם רעיך. בדיברות כתוב לא תנאף, וכאן כתוב מות יומת הנואף והנואפת. בדיברות כתוב לא תגנוב, וגם כאן כתוב לא תגנובו. בדיברות כתוב לא תענה ברכה את שקר, וכאן כתוב לא תלך להיות רכיל. לא תלך רכיל. בדיברות כתוב לא תחמוד, וכאן כתוב לא תעשוק את רעיך ולא תגזול. רואים שמה שהפסוק אומר, דבר אל כל עדת בני ישראל, למה זה נאמר בהקהל? כמו שעשרת הדיברות, כל עם ישראל, אנשים, נשים וטף, עמדנו על יד הר סיני ושמענו את התורה, אז אותו דבר גם כן בפרשת השבוע, גם כן שנאמרים כל המצוות האלה, הם גם נאמרים בפרשת הקהל, בהקהל, בכללות כל ישראל, היות ויש כאן לנו את עשרת הדיברות. נמצא בידינו רבותיי, ארבעה מעלות מיוחדות ומסוגלות שהתייחדה הפרשה הזו. האחד, מה שהזוהר הקדוש כותב, שכולם היו שמחים בהגיע הפרשה הזו, כיוון שהיא כלולה בהרבה בחינות של הספירות העליונות. שתיים, רוב גופי תורה תלויים בה. שלוש, פרשה הזו נאמרה בהקהל. ארבע, שעשרת הדיברות גם כן נרמזו בפרשה הזו. אז תראו מכאן כמה מעלה יש לפרשה הזו, פרשת קדושים, והבאנו לזה סימן לזכור את זה מזה שכתוב שהפסוקים של הפרשה זה מי זהב. נחלקו רבותינו להסביר דברי רש"י ודברי רבותינו בספרה, למה הפרשה הזו רוב גופי תורה תלויים בה. מה פירוש רוב גופי תורה? האם רוב גופי תורה תלויים בה, הכוונה רוב מצוותיה של תורה, זה הכוונה רוב גופי תורה תלויים בה? או רוב גופי תורה תלויים בה, הכוונה
לא שרוב המצוות של התורה, אלא יש דברים שהם שייכים לגוף של האדם. יש גוף ויש נשמה. כמו שבנו יש גוף ונשמה, גם בתורה, אמנם כל התורה כולה היא בחינת נשמה, אבל גם בה יש דברים שהם שייכים למצוות שבין אדם לחברו, יש שייכים מצוות שבין אדם למקום. יש דברים שהם בחינת גוף, מצוות ששייכים לעניינים של הגוף, ויש מצוות ששייכים לנשמה. כל מצווה היא בעצם נשמה, אבל למה היא יותר שייכת? בעל ההפלאה מפרש, רוב גופי תורה תלויים בה, פירושו של דבר, אם נסתכל על המשך הפרשה, בפרשה שלנו כתוב באמת למה זה רוב גופי תורה תלויים בה. התורה אומרת את הפסוק ואהבת לרעך כמוך, והגמרא מספרת במסכת שפעת בדף למד א' עמוד א', מה שהיה באיזה גוי אחד, הוא החליט שהוא רוצה להתגייר, הגיע לפני שמאי ואמר לו, כבוד הרב, גיירני. אמר לו, אתה רוצה להתגייר? תבוא תלמד איזה מצוות יש. הגמרא מביאה במסכת יבמות שתי דפים מלאים, איך בדף ממו ודף ממזיין, מרן ביורי דעה מביא סימנים שלמים, רס המחת ורס המחתת, איך מלמדים את הגר, מה אומרים לו, תראה את האומה הזו, סחופה, דחויה, לא שווה לך. והנה, אומר לו כבוד הרב, גיירני על מנת שאלמד את כל התורה כולה על רגל אחת. זה מה אני רוצה, מפה נלקח הביטוי הזה. אומרת הגמרא, דחפו באמת הבניין. מה לא, אתה נורמלי? כל התורה כולה על רגל אחת, בחלום עלה לבצאת הכוכבים. למה? שמאי הוא היה קפדן, אז הוא שילק אותו, הלך להילל. אמר לו, הילל, גיירני על מנת שאלמד את כל התורה כולה על רגל אחת. אמר לו, אתה רוצה את כל התורה כולה על רגל אחת? אני אגיד לך, מן דעלך סנה לחברך לתעביד, זה כלל גדול בתורה. הנה מן השמיים יש לנו פה את הגמרא. תראו לשון רשי שמה, מדהים מה רשי מפרש, מה זה, איך יכול להיות שכל התורה כולה עומדת על רגל אחת, אך ורק בדבר הזה שאדם יזהר במצוות שבין אדם לחברו. אומר רשי, דעלך סנה לחברך לתעביד, רעך, פסוק אומר במשלי פרק זך, רעך ורע אביך אל תעזוב, זה הקדוש ברוך הוא, אל תעבור על דבריו, שהרי עליך סנוי שיעבור חבריך על דבריך. זה פירוש ראשון. לענייננו נסביר את פירוש שני, לישנה אחרינה, חברך ממש כגון גזלה, גנבה, ניאוף ורוב המצוות. אז רש"י מסביר שלמה דעלך סנה לחברך לא תעביד, זה חוזר על דברים שהם של גזלה, גניבה, דברים של בן אדם לחברו. אם אדם יהיה לו עבודת המידות, ממילא הוא יזכה לכל התורה כולה. כי ברגע שאדם יש לו יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שגיעת שלם משכחת עוון. כמו שכתוב במשנה בפרקי אבות, דרך ארץ קדמה לתורה. זאת אומרת, הדרך ארץ, הבן אדם לחברו שיש לאדם, זה קודם לכל. אומרת התורה, או כך מסביר בעל ההפלאה, למה פרשת קדושים רוב גופי תורה תלויים בה? כיוון שכתוב בפרשה שלנו מצוות ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. אם ואהבת, כמו שכתוב בירושלמי בנדרים פרק ט', שרבי עקיבא אמר, מה הכוונה ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה? אומר הירושלמי, אם תיקח עכשיו סכין, תגיד לפלוני, קח את היד עכשיו שלך, ותחתוך את היד השנייה, למה זה שני דברים שונים? יהיה לך לא, זה אותו גוף, זה אותו דבר. אומר הירושלמי, אמר רבי עקיבא, ככה אדם, שיבוא מישהו אליו וידע, לא, אנחנו כולנו זה גוף אחד ונשמה אחת. זה מדויק בגמרא במסכת יבמות, וגם בגמרא בתחילת מסכת נידה, גם בגמרא במסכת עבודה זרה, בכמה מקומות שהגמרא אומרת שמה, אין בן דוד בא עד שיכלו כל נשמות שבגוף. אומרים תוספות בעבודה זרה דפי, הכוונה היא לאוצר הנשמות ששם נמצאים רק עם ישראל. כל עם ישראל נמצאים בגוף אחד. לא סתם הגמרא אומרת במסכת שבועות למתת, סנהדרין כ"ז, הגמרא אומרת שכל ישראל ערבים זה לזה. כולנו גוף אחד, כולנו נשמה אחת. אומר בעל ההפלאה, לכן כתוב שפרשת קדושים רוב גופי תורה תלויים בה. למה? כאשר אדם מקיים את מצוות של בן אדם לחברו של ואהבת לרעך כמוך, ממילא הוא נקרא שהוא מקיים את כל התורה כולה על רגל אחת, כי הוא נהיה, עכשיו הוא נהיה מוכשר ומבוסס לקבל את כל התורה כולה.
אמר לי מורי ורבי, הגאון הקדוש הרב דב קוק, אמר לי כזה דבר, דע לך, שגם אדם פשוט, אם הוא מברך את חברו, מתוך אהבת ישראל שיש בו, דע לך שהברכה תתקיים. הוא אומר, לא רק רב גדול, ודאי שכשיש רב גדול, שיש חכם גדול בתורה, אז ככל שהוא יותר חכם בתורה, ככה הוא, יש לו יותר כוח שהתפילה שלו תשמע. ככה כתוב בבעל ההקדמות. בעל ההקדמות אומר, צבי וחמיד ורגיג דילאון באורייתא. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, מה התאווה שלו? התאווה של בורא עולם זה שאנחנו נעסוק בתורה. מה ההמשך? ההמשך של המשפט הזה, צבי וחמיד ורגיג דילאון באורייתא, כאשר אנחנו לומדים תורה שמתעייפים, השכר של זה שבורא העולם שומע על התפילה שהאדם מבקש ממנו. כל הבעותינו, כל הרצונות שלנו, הבקשות והתפילות, מתקיימים, וזה כתוב מפורש בתרגום, בקהלת פעמיים, התרגום כותב על הפסוק דברי פי חכם חן, וגם על הפסוק דברי חכמים בנחת נשמעים, אומר התרגום בשני המקומות האלה בקהלת, שכאשר האדם יושב ולומד תורה, ברגע שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא דבר, מיד הוא מתקבל. ככה כתוב מפורש בבבא בתרא קט"ז, ילך אצל חכם ויבקש עליו רחמים. למה לא כתוב ילך אצל צדיק? איש חכם מחפרנה. כאשר אדם לומד תורה, הוא מרביץ בתורה, מרביץ בפוך אבנייך. התורה זה האבן של האדם, זה אבן של העולם. תלמידי חכם נקראו בנאים, כמו שכתוב במסכת שבת קי"ד, ממילא התורה שלו מתקבלת בשמיים. התפילה שלו מתקבלת בשמיים. לכן, מסביר בעל ההפלאה, שזה העניין של רוב גופי תורה תלויים בה. אבל היה גאון אחד לפני למעלה מ-400 שנה, בשנה, בוינציה, בשנת שין סמכתת, שם יצא ספר שלא קם כמוהו, לא לפניו ולא אחריו. היה ספר רבי אהרוני בן חיים, עליו השלום. היום יש משפחת בן חיים, אולי זה צאצאים שלו, ממרוקו. רבי אהרוני בן חיים, לפני למעלה מ-400 שנה, הוא הוציא ספר שנקרא קורבן אהרון. אם תראו אותו בדפוס ראשון, אתם לא תאמינו כמה השקעה, כמה יגיעה, כמה עלמל יש שם. היום יש לזה בדפוס חדש כבר. הוא הוציא ספר אדיר, עבי קרס כולו, על תורת כהנים, הוא פירק אותו לגורמים. ותמיד כשאני לומד בתורת כהנים, אני מעיין בספר שלו, אני נהנה, השפה שלו היא מובנת, השפה שלו לא קשה, אבל הוא מרחיב את הדברים. והוא מסביר פירוש אחר. למה פרשת קדושים נקראים רוב גופי תורה תלויים בה? הוא מסביר, והוא מביא, לזה דיוק מרבותינו בגמרא. בשעה שמשה רבנו היה מלמד תורה, מי היה נמצא לידו פעם ראשונה? אהרון. אחר כך היו באים בני אהרון, ואז הוא בא, שונה להם פרקם. אחר כך נכנסים 70 זקנים, אחר כך כל ישראל. נמצא שביד אהרון, נמצא שכמה פעמים משה רבנו חזר על הלימוד שלו? 4 פעמים. מפה למדנו שאדם לומד תורה, מינימום צריך ללמוד 4 פעמים. החפץ חיים אומר שאם אדם לומד ולא חוזר 4 פעמים, כאילו לא קיים מצוות תלמוד תורה. עד כדי כך, כך דעת החפץ חיים. למה? כי פחות מ-4 פעמים עדיין לא נהיה לך את התצלום של הלימוד בכלל. אז אמר עליו השלום, אומר רבי אהרון בן חיים, אומר דבר נפלא מאוד. אם נדייק בגמרא, הגמרא אומרת שמה, בא, נכנס אהרון ושונה לו פרקו, נכנסו בניו שונה להם פרקם, נכנסו זקנים שונה להם פרקם. שואל רבי אהרון בן חיים, מה היה צריך להיות כתוב? שונה להם פרקו. מה זה פרקם? את פרקם של שלמדת את רבי את אהרון, זה מה שאתה מלמד את הבנים שלו. מה שאתה מלמד את הבנים שלו, אתה מלמד את הזקנים. מה שלמדת את הזקנים, אחר כך כל עם ישראל לומדים. אז למה כתוב פרקם? היה צריך לכתוב שונה לו פרקו. אומר רבי אהרון בן חיים, רואים מפה דבר עצום. יש לנו את נגלות התורה, ויש לנו את סודות התורה. בנגלות התורה כולם שווים. שעכשיו אני הולך ללמד הלכות שבת. ואני רוצה להסביר עכשיו מה זה נקרא מלאכת מכה בפטיש. אני אסביר לכולם את אותו דבר. אבל כשאני אסביר את רש"י בתחילת פרק הבונה עם ההגדרות של מכה בפטיש, זה כבר לא כולם יבינו. זאת אומרת, אם אני מסביר את הפשט של גוף התורה, כולם שווים. רבותיי, צריכים לשמור שבת. זה אני אגיד לכולם אותו דבר. צריכים להניח תפילין. זה כולם אותו דבר. אבל כשאני אתחיל להסביר איך עושים תפילין, את הכוונות של התפילין, את הדברים,
זה רק מי שהוא מתאים לזה, הוא יהיה לו מושכלות, המושכלות שלו הן גדולות, הוא יוכל להחכים ולהבין את מה שאני אדבר. אומר רבי אהרון מבן חיים, זה פירוש רש"י, זה ביאור התורת כהנים. פרשת קדושים, רוב גופי תורה תלויים בה. הגוף של התורה, את הפשטיות של התורה, זה כל אחד ואחד יכול להבין. ולכן הפרשה הזו נאמרה בהקהל, אנשים, נשים וטף, שכולם יבינו את גופי התורה. אבל העומק, את העומק, את הסודות שיש לצלול במים האדירים של התורה, זה לא מתאים לכל אחד. לפי זה הוא מסביר את הגמרא בערובין. למה כתוב שהוא שנה לאהרון את פרקו, ואחר כך לבני אהרון את פרקם, ולזקנים את פרקם? הוא אומר, כן, כי את הסודות שמשה רבנו יכול ללמד את אהרון, אהרון יכול להבין אותם טוב. לא, הסודות שמשה לימד את אהרון, זה לא הסודות שהוא לימד את בני אהרון. הסודות שבני אהרון יכולים להכיל, זה לא הסודות שהזקנים יכולים להכיל. הסודות שמשה רבנו לימד את כולם, והם באו ולימדו את כל ישראל, זה לא אותם הסודות שהוא לימד את אהרון ובניו ואת הזקנים. לכן כתוב פרקם ולא כתוב פרקו. כלשונו הקדוש, בפשטי התורה כולם שווים. ודייק בזה הלשון, רוב גופי התורה, ולא כתוב רוב התורה. לא רוב התורה נמצאת בפרשת קדושים. לפי הבעל הפנים יפות, בעל ההפלאה, זה רוב גופי תורה, זה חוזר על מצווה טוב תן ערכה כמוך. אבל הוא מסביר לו, זה לא חוזר על המצווה הזו, אלא על המצוות באמת שכתובות בתורה, של, בפרשה שלנו, רק רוב גופי תורה תלויים בה, כיוון שהגוף של התורה, הפשט של התורה, היה שווה אצל כולם. ולכן זה נאמר בהקל, כולם יכלו להבין את זה, אבל המושכלות, סודות החוכמה, האלוקות, הדברים הכמוסים שיש בתוך התורה, בפרשה שלנו, זה היה מתאים אך ורק לגדולים שבישראל. זה הפירוש שמסביר בעל הקורבן אהרון, רבי אהרון בן חיים עליו השלום. למה כתוב עכשיו, קדושים תהיו כי קדוש אני? מה זה קדושים תהיו? אז רבותינו הראשונים, רש"י פה במקום, רבנו הרמב"ן ועוד מרבותינו הראשונים נחלקו בביאור המילה הזאת, בביאור העניין של קדושים תהיו. קודם כל, בזוהר הקדוש כתוב בדף פ' עמוד ב' ובדף פ' א' עמוד א', למה כתוב קדושים תהיו בלשון עתיד? התורה איך יכלה להגיד קדושים היו? למה תהיו קדושים היו? אומר הזוהר הקדוש, לא נאמר כאן קדושים היו. היו זה לשון ציווי. קדושים תהיו זה לשון הבטחה שאתם תהיו קדושים. למה זה נאמר כך? אומר הזוהר הקדוש, רבי יוסי אומר שאי אפשר להיות קדוש בלי להיות טהור. קודם כל אדם יהיה טהור, אחר כך יהיה קדוש. איך אדם יהיה טהור? אין דבר שמטהר את האדם כמו לימוד התורה הקדושה. אומר הזוהר הקדוש, זה סוד דברי הגמרא בברכות כ"ב עמוד א', שאין דברי תורה מקבלים טומאה. אפילו אדם בעל קרי, אדם טמא, יצא ממנו טומאה מגופו. תקנת עזרא הסופר, ילך לטבול. לפי התלמוד, גם אם לא טבל, יכול לעסוק בתורה. למה? דברי תורה אין מקבלים טומאה. מוסיף הזוהר הקדוש ואומר, אמר בי עושה, זה סוד הפסוק, רפאו תהי לשורך ושיקוי לעצמותיך. התורה מביאה לאדם רפואה. למה התורה היא מביאה? היא אסותה לכל דבר. התורה היא מביאה לנו רפואה. זה התרופה הכי טובה בעולם, זה עסק התורה. כמה אנשים היו באים, מאות ואלפים, באו לפני הגאון רב חיים קניאסקי זצ"ל, וביקשו ממנו סגולות וענייני מרפא. אמר לו, אתה, יש לך בעיות בעור? יש לך, העור שלך משתנה? יש לך גירודים? תלמד פרק העור והרוטב במסכת חולין. טוב, אותו בן אדם לומד מסכת חולין, פרק העור והרוטב, ביום שהוא גומר את הפרק, כל העור שלו מתחלף. וככה על זה הדרך. אחד יש לו כאבים באיזה עניין, אומר לו, אתה תלמד מסכת ברכות. השני, בגיל 40, לא התחתן מעולם. אומר לו, כבוד הרב, מה נעשה? אמר לו, אתה תלמד מסכת קלה. כל אחד אומר לו משהו. מאיפה הוא שאב את זה? מכוח התורה. שבכוח התורה יש דבר סגולי לרפות את האדם.
אומר הזוהר הקדוש, לכן כתוב קדושים תהיו, ולא כתוב קדושים היו. למה? כי מה שמטהר את האדם זה לימוד התורה. לכן אמר קדושים היו, ואחר כך אמר קדושים תהיו. ועוד, אומר הזוהר, זה סוד הפסוק, ואתם הדבקים באדומה אלוהיכם, חיים כולכם היום. מה פירוש הפסוק הזה? אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, אין אני חפץ בשום אומה שידבקו בי, אלא אך ורק עם ישראל. ואיך נדבקים בבורא ברוך הוא? והלא יש אוכלהו. כבר רבותינו שאלו את זה בגמרא, במסכת שבת, במסכת כתובות, בדף קוף י' א' עמוד ב'. דומה לזה במסכת סוטה דף י' ד'. והגמרא אומרת שאחד הדרכים להידבק בבורא עולם, זה על ידי שאנחנו, והדרך הכי טובה והכי מועילה, זה דרך לימוד התורה הקדושה. שאנחנו לומדים תורה, ממילא כל התורה כולה היא אורייתא. איך אנחנו אומרים את התפילה של הגאון רבי יוסף חיים, בסוף ליל שבועות, בחצות הלילה, אחרי שאדם סיים את כל התנ"ך, ואומר אורייתא, אורייתא, כמה חביבה את אורייתא. שאדם אומר את זה בכזאת ערגה, יכול להגיע ממש לדבקות עצומה בקדוש ברוך הוא. שמה היינו בלי תורה? כמרה אומרת בסוטה בדף חף א', שאדם בלי תורה כעיוור שהולך באפלה. אבל התורה, דרך חיים תוכחות מוסר. התורה היא הדרך שלנו, מאירה לנו, כמו שהחפץ חיים אומר, לא רק לעולם הבא, את העולם הזה. בהתהלכך תנחה אותך פה, בעולם הזה. הגאון מווילנה, שהיו שואלים אותו שאלה, היה אומר להם, רגע, מסתכל בתורה וככה עונה. החוזה מלובלין, שאמרו עליו שרואה מסוף העולם בעד סופו, היה לומד חושן משפט, אחרי שלומד חושן משפט, אז הוא עונה תשובות לאנשים. בכוח התורה. זאת אומרת, כמה שאדם יותר לומד תורה, כך הוא נהיה יותר מומחה. אבל רבותינו הראשונים רצו להסביר מה זה נקרא קדושים תהיו. אז רש"י מסביר, קדושים תהיו, הבו פרושים מן העריות ומן העבירה. לא כולם מסכימים עם רש"י. מה נחלקו רבותינו הראשונים? האם קדושים תהיו הכוונה, הדבר שאסור לי, שנאמר בסוף פרשת אחרי מות, הרי למה נסמכה פרשת עריות לפרשת אחרי מות, שבכל מקום שאתה רואה דבר ערווה, אז אתה צריך לעשות לעצמך גדר. זה מה שכתוב, חכמים עשו סייג לדבריהם. זה במשנה, בתחילת פרקי אבות, בפרק א'. מה למדנו? עשו משמרת למשמרתי. ככה גמרא דרשה ביבמות דף כ' ודף כ' א'. זאת אומרת, כאשר אדם עושה גדר, באו חכמים, גם בברייתא בתחילת עבוד רבי נתן העריכו בזה. אז אומר רש"י, פירוש אחד, מה זה נקרא פירושים תהיו? בדבר האסור, אדם גודר את עצמו שהוא לא יבוא בדברים האסורים. אבל פירוש השני, זה לא כך, אלא שמהדבר המותר לך, ממנו אתה ממעט. פירוש שלישי, וכך מסביר רבי אהרון בן חיים, שהכוונה קדושים תהיו, בדבר המותר לא תקדש את עצמך, פירושו של דבר תפרוש מהדבר המותר, אלא בדבר המותר שאותו, בדבר שאתה עושה ואתה נהנה, שלא יהיה מעורב בו הנאה גשמית, אלא אך ורק השכל. בזה הוא מסביר דברי הגמרא בכתובות ק"ד. הגמרא אומרת על רבי, שרבנו הקדוש בשעת מיטתו זקף 10 אצבעותיו כלפי מעלה, ומה אמר? לא נהניתי אפילו באצבע קטנה. מסביר רבי אהרון בן חיים, מה הכוונה לא נהניתי אפילו באצבע קטנה? שכל מה שהוא עשה, לא היה לו איזה הנאה ותועלת גשמית, אלא אך ורק רוחנית ושכלית. באמת בתלמוד יש הרבה מעשיות על חכמי ישראל, כמו בקידושין למתת עמוד ב', כמו בקידושין מ' עמוד א', זה שתי מעשיות שונות, כמו בקידושין דף פי א' עמוד א', רק במסכת קידושין, שזה מסכת של קדושה, רק שם לבד יש כמה וכמה מעשיות על חכמי ישראל, איך עמדו בדבר ערווה. כמו בברייתא באבות רבי נתן פרק ט"ז, על רבי עקיבא בן יוסף, ועוד, רבותינו מלאים בירושלמי בתרומות, פרק ח', והרבה הרבה מקורות יש על חכמי ישראל, איך עמדו בניסיון בכל הדורות, וכל הדרגה שהם הגיעו, זה אך ורק על ידי הקדושה. קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוהיכם. ואז אמר, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, אני השם אלוהיכם. אז רבנו ארי אומר שעל ידי שאדם לומד תורה, בעולם הזה פה, בשבתות בפרט, ממילא הוא גורם נחת רוח להורים שלו. אבל רבנו יוסף חיים אומר דבר נפלא, ונסיים בזה. רבנו יוסף חיים אומר,
כדוש איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמעו. אל תקרי איש אמו ואביו תיראו, אלא איש אמו ואביו תיראו. אומר, מה כוונה תיראו? אומר הנביא בישעיהו, אומר, אנחנו אומרים את זה בהפטרות, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, נכון? הביטו אל צור חוצבתם ואל מקבת בור נוכרתם. אומר הנביא, תסתכלו על האבות והאימהות שלכם. אומר, מי לנו גדול מאברהם שאמר לאשתו, אתה ידעתי כי אישה יפת מראית. עד כדי כך שהמהרש"א שואל, מה, איך הוא עבר על מצוות ואהבת לך כמוך, שהגמרא אומרת, אסור לאדם שקדש תואת שירינה בקידושין מ"א. תרצו כמה תירוצים. אומר רבנו יוסף חיים, מי גדול ממי, אברהם משרה או שרה מאברהם? אומר, שרה מאברהם. ששרה, הגמרא אומרת בבבא בתרא נ"ח, שכל נשים כקופות בפניה. אישה יפה רוצה להראות את היופי שלה בפני בעלה. לא די שבעלה לא מסתכל עליה ולא מכיר אותה, אלא גם היא בעצמה לא הולכת ואומרת לו, בוא תסתכל, שפוני, תראה איך אני נראית. לא זו בלבד, התורה מעידה עליה, ושרה איפה היא? באוהל. מנשים באוהל תבורך. אומר רבנו יוסף חיים, זה פירוש הפסוק. איש אמו ואביו, שכל אבא ואמא שרוצים ללכת בדרך השם, צריכים ללכת בדרך הצניעות. ממי ילמדו? תראו, תסתכלו על אברהם ושרה, איך הם הלכו בדרך השם, ועל ידי שנסתכל עליהם, ממילא נדע איך להתנהג, וזה ההבטחה של חז"ל, אין לך יפה מן הצניעות, השם מזכה אותנו, שנזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, רוב גופי תורה תלויים בה, נזכה לנצל את הימים הקדושים והנפלאים האלה של הכנת הלב למתן תורה, עדיין נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. בכבוד, כבוד ידידנו, מזכה הרבים, הגאון, רבי יעקב שמש, בכבוד. בוא, יעקב, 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 בוא, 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 בוא,